אנחנו רוצים לעסוק עכשיו בתופעה לא חדשה שבתקופה האחרונה תופסת תאוצה. חקלאים יהודים בצפון מוכרים קרקעות חקלאיות לערבים. מדובר באלפי דונמים של אדמות שבעבר נרכשו על ידי יהודים מערבים, ובגליל חוששים שהגלגל ההיסטורי מתהפך. הנה הכתבה של חנוך מועלם יוסף. שנה שעברה היה מצוין, אנחנו נדע בחודש מאי, אנחנו עובדים לפי הבורסה בארצות הברית. זו תקופה ארוכה שאריה רף לא ישן טוב. אריה חקלאי בכל רמ"ח איבריו, מושבניק שורשי שחי ונושם אדמה, חושש מהתופעה ששכניו החקלאים מוכרים את הקרקעות החקלאיות שלהם לערבים. כל האזור הזה זה חלקה בערך נדמה לי כ8 דונם, שנמכרה על ידי אחד מוותיקי המושב, ומי שקנה אותה זה חברה קבלנית משפרעם, שמה היא מתכננת פה אנחנו עוד לא יודעים, אבל זה ממש בגבולות אילניה, בגבול הבית האחרון של המושב. בתחילת המאה הקודמת יהושע חנקין, מאנשי הציונות המעשית, כונה גואל האדמות, משום שעסק ברכישת קרקעות בארץ ישראל. אילו היה יודע שהקרקעות שרכש על מנת לחזק את ההתיישבות היהודית בארץ נמכרות כיום על ידי יהודים מהגליל לערבים, היה בטח מתהפך בקברו. כי זה פשוט למכור את המדינה שלנו. בצע כסף פשוט, כסף מעבר עיני האנשים פשוט, זה הכל. בצער לו החליט אריה לעשות מעשה ציוני בנסח חנקין. אריה החל לרכוש קרקעות למכירה רגע לפני שנמכרו. ואם אתם שואלים, לא כי יש לו כסף מיותר, ולא כי הוא באמת צריך אותם. ההשקעה שהשקעתי בקרקעות, אני לא אשקע את זה בחיים שלי, אני לא אחזיר את זה בחיים שלי, כל מה שאני אעשה פה, בגלל המחיר שקפץ. אבל בגלל קצת ציונות, החלטתי להתאמץ ולרכוש אותם. היה לך כסף לרכוש את זה? לא, לקחתי הלוואות. שלום למוטי דותן, ראש המועצה האזורית גליל תחתון. ערב טוב לך נטלי ולכל הצופים. גאולת אדמות, זאת תהיה כותרת מתאימה? אני רוצה קצת להזכיר לך ולצופים שבשנת 2006 התפרסם דוח בחסות ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, שבעצם הכותרת שלו הייתה החזון העתידי של ערביי ארץ ישראל. ובאותו חזון הם מדברים על מדינה בתוך הגליל, על מוסדות לאומיים, ולצערי הם מבינים את ערך הקרקע כמו שיהושע חנקין הבין, ואנחנו לצערי קצת איבדנו את הזהות היהודית שלנו. המילה יהדות והמילה ציונות הפכו להיות מילים גסות. התפיסה היא שמי שאוחז בקרקע, מאבד אותה, הוא זה שיהיה הבעל הבית פה. ואנחנו פעם הבנו את זה, היהודים, לצערי, אנחנו קצת שכחנו את זה, קצת התבלבלנו. ברמה היותר גדולה, אני הייתי מצפה שהמדינה, בלי חשש, תפעיל חזרה את הסיירת הירוקה, כנגד כאלה שמחכירים אדמות לערבים, כנגד כאלה שמוכרים אדמות גם פרטיות, אם יש אדמות פרטיות, אז שהמדינה היא זאת שתרכוש אותם, ואחר כך תעביר אותם לידיים או לבעלות יהודית. לאן אתה חושש שזה יגיע? לפני שהתמנו אותי באדמות חיטין, אנחנו לא נהיה הבעלים, לא של הקרקע, לא של הגליל, וגם לא של ארץ ישראל כנראה. כי מי שלא מאבד את האדמה, הוא יאבד אותה.